מכוניות ספורט, חלומות המלווים אותנו מגיל צעיר. אימפרזה טורבו מדהימה, GTI למכורים, S2000 יפהפייה, מרצדס, עוצמתית כמו שלא ידעתם מעולם, ממש מכונית על במסווה. כולנו טרודים יום-יום במטלות האינסופיות של הבית, העבודה והילדים. אבל מה איתנו? מה עם בן הזוג, בת הזוג והילדים? לכולנו מגיע מתישהו קצת הגשמת חלום. אנחנו פה למטרה הזאת. אספנו בשבילכם את המכוניות היפות ביותר, החזקות ביותר, המרגשות ביותר, וכן גם השימושיות ביותר. כולן כאן, שלכם ובשבילכם. לחוות פעם בחיים את הנסיעה במכוניות חלום. תוכלו לצרף לחוויה את בת הזוג, לשתף צילומי וידאו מרגשים עם המשפחה והחברים. אנחנו נלווה אתכם עם הזריחה ואל השקיעה, בגג פתוח או ביוקרה מטורפת, במכונית מרגשת חושים או בחלום מימי הילדות.